לחדשות 10 ברדיו ללא הפסקה, 103 FM. שלום רב, השעה 1, כאן נתי פיינברג עם החדשות. נשיא סוריה בשאר אל-אסד נואם בשעה זו בדמשק בהופעה ציבורית ראשונה זה חודשים. אסד הציג יוזמה חדשה לקיום ועידת פיוס ולגיבוש אמנה לאומית שתועלה למשאל עם. הוא ציין גם כי סוריה נתונה למתקפה חסרת תקדים, וכי המורדים הם בובות של המערב ולא יתקיים עימם שום דיאלוג. ראש הממשלה בנימין נתניהו אמר הבוקר בפתח ישיבת הממשלה כי לאורך הגבול עם סוריה ברמת הגולן תוקם גדר זהה לזו שהוקמה בגבול הדרום. נתניהו התייחס לנושא הסורי ואמר, המשטר הסורי מאוד לא יציב, שאלת הנשק הקימי מטרידה אותנו. אנו מתאמים מודיעים והערכות עם ארצות הברית וגורמים אחרים כדי להיות ערוכים לכל תרחיש, אמר נתניהו מדבריו הביא כתבנו המדיני מואב ורדי. הפסיקה הזמנית תנועת הרכבות בין תל אביב וחיפה בעקבות רציחות שנגרמו בשל הגשמים הכבדים. מכאן תחנת הרכבת בהרצליה סגורה זמנית. ברשות הנוסעים יעמדו שירותי הסעה לתחנת תל אביב מרכז עד לשעה 10 בלילה. כמה הנוסעים חולצו הבוקר מכלי רכב שנתקעו בהצפות בהרצליה ובנתניה. הצפות נרשמו גם באזור בני ציון, געש ובכביש עוקף רחובות. שני נערים חרדים, בני 16 ו-17, תושבי ירושלים, נעצרו בחשד שתקפו בשבועות האחרונים צעירים ערבים. על פי החשד הם גם ידעו אבנים לעבר כלי רכב של ערבים. הם יובאו היום להארכת מעצרם. 4 תושבי אילת נעצרו בחשד שתקפו מסתננים בעיר ושדדו אותם. בחקירתם הם קשרו עצמם לחשדות המיוחסים להם. ברכבם נמצא ציוד המשמש לתקיפה. בבורסה בתל אביב כעת עליות שערים, שני המדדים המובילים תל אביב 100 והמעוף עולים ב0.5% כל אחד. עכשיו התחזית. בחסות מאזדה מאזדה 6 החדשה עם טכנולוגיית סקאי אקטיב. הטכנולוגיה, העיצוב והריגוש נולדו מחדש. מאזדה 6 החדשה עכשיו בעולמות התצוגה. היום גשם ירד לפרקים בעיקר בצפון הארץ ולאורך מישור החוף, שלג ירד בחרמון. הרוחות יהיו עזות ומשעות הערב צפויים משבים של יותר מ100 קילומטרים בשעה. בלילה יתחזק הגשם. מחר גשום וסוער ברוב אזורי הארץ, שלג ירד בחרמון, יוסיף להיות קר מהרגיל בעונה, יש חשש משיטפונות בנחלי הדרום, בקעת הירדן ומדבר יהודה ומהצפות באזור החוף. אלה הטמפרטורות החזויות. ברמת הגולן עד 10 מעלות היום בצהריים, בהרי הגליל 6 עד 9, בכנרת 16 עד 11, בחיפה 14 עד 9, בתל אביב 17 עד 12, בירושלים 11 עד 6, בבאר שבע 16 עד 9, ובאילת מ-21 מעלות היום בצהריים עד 10 מעלות הלילה. בחסות מאזדה ריבורן, מאזדה 6 החדשה עם טכנולוגיית סקאי אקטיב. הטכנולוגיה, העיצוב והריגוש נולדו מחדש. מאזדה 6 החדשה עכשיו בעולמות התצוגה. את החדשות מביאים לשידור אייל גולדשטיין ושלומי שרבי, ועד כאן מחדשות 10. 103 רדיו ללא הפסקה. עכשיו ברדיו ללא הפסקה, זהבי עצבני עם נתן זהבי.